אחרי שנים של מאבק, בני משפחתו של עוזיאל חורי חשבו שאולי היום הם יבינו מה בדיוק קרה לפני כמעט 70 שנה. אנחנו 69 שנה מאז שנעלם לנו. קשה לי לתאר אותו. אך גם היום אחותו של עוזיאל תיאלץ להישאר ללא תשובות. מתחת למצבה של עוזיאל התגלו סימנים להימצאותם של שני קברים, ועכשיו שוב חוזרים לבית המשפט לקבלת אישור לבדיקת שני הקברים. חיכינו לקבל איזושהי תוצאה כלשהי, אם יש שם משהו בכלל, אם נמצאו איזה שן שלדים שיהיה אפשר להפיק מהם DNA, אבל לצערנו הרב לא הגענו לתוצאות האלה. אני ניגשתי הבוקר בחרדת קודש למשימה לאומית. אחרי מספר שעות של עבודה גילינו מתחת למצבה שני קברים. אנחנו מחכים על החלטת בית המשפט, איך להמשיך? היום הזה התחיל מוקדם בעבור חיה אחותו של עוזיאל חורי. כבר בשבע בבוקר הם עשו את הדרך הארוכה מהצפון לבית העלמין סגולה בפתח תקווה, בתקווה לקבל תשובה מה קרה לאחיה. פעם אמרו, קיבל התקף לב ונפסר. פעם אמרו, היה לו 40 חום והוא נפסר. כל פעם אמרו משהו אחר, לא ידענו כלום. אבא שלי היה בן אדם תמים, אפילו לא הראו לו. הם אמרו, לא צריך, אנחנו נקבור, אנחנו נעשה הכל. לך הביתה. קטין, אין לו משקל, הוא קטן. עוד לפני הסרת המצבה, עורכת הדין רחל דוטן שמלווה את המשפחה, שמה לב לפרטים יוצאי דופן בסביבת הקבר. שני צידי הקבר יש עברי בטון. ורק אצלו. התשובה, אולי כשנחשוף את נוציא את המצבה, אז אולי נבין. שאלות הן נוקבות והן חודרות והן אמיתיות. גוש הבטון הזה שעומד פה, זאת שאלה נוקבת. במשך שעות מורטות עצבים צפו בני המשפחה בחפירות שבוצעו כשהם במרחק של 20 מטר מהקבר. מצלמת הראש של אנתרופולוג מטעם המדינה צילמה את ההליך. זו המטרה שלנו, לדעת את האמת. האמת בעצם תגיע במידה וימצאו באמת איזה שהם שרידים ויפיקו, יעשו בדיקת DNA ויגידו כן, זה אחיכם. ההתנהלות של המדינה היא התנהלות בריונית. אין מילה יותר קלה כדי לתאר את ההתנהלות הזאת. לו אני הייתי מדינת ישראל, הייתי חופר את כל השטח הזה. ביוזמתי, לא צריך את המשפחה. האווירה היום הייתה מתוחה בין משרד הבריאות לבין המשפחה ונציגיה. כל כך הרבה מגבלות של מרחק ושל כל מיני מגבלות למיניהם, עד הרגע האחרון לנסות לדחות את פתיחת הקבר. זה אומר הכל. עוזיאל חורי היה בן שנה וחודשיים כשנלקח לבית החולים לקבל טיפול, וכמה ימים לאחר מכן הודיעו למשפחתו כי הוא נפטר. לקחו אותו למעין גן ילדים שאספו שם ילדים, ולקחו אותו לשם. למחרת, כשהוריי באו לבקר אותו, הוא לא היה שם. כששאלו לאיפה עוזיאל, הם אמרו, העברנו אותו לבית חולים. אחרי מספר ימים, אבי קיבל טלגרם, בהודעה שהילד נפטר, ו... הודיעו להם את התאריך שהוא נפטר, ובזה מבחינתם מסיים הסיפור. למרות הציפייה הגדולה, היום הזה מבחינת משפחתו של עוזיאל חורי הסתיימה באכזבה, כשהתעלומה מה קרה לעוזיאל עדיין לא נפטרה.